י"ז בתמוז. מה קרה בי"ז בתמוז? הגמרא אומרת, המשנה במסכת תענית דף כ"ו עמוד א', ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות, ובטל התמיד, והובקעה העיר, ושרף אפוסטמוס את התורה, והעמיד צלם בהיכל. מה קרה? נשתברו הלוחות לדבר אחד. קורבן התמיד, שמקריבים כל יום, התבטל בזמן הזה כנראה בגלל מלחמת אחים של שני אחים חשמונאים. הובקעה העיר בבית המקדש השני בי"ז בתמוז, בבית המקדש הראשון אולי בט', אולי גם בי"ז, אבל באותו אזור נשרפה התורה על ידי אותו רשע אפוסטמוס, הוא עמד צלם בהיכל. כמה דברים התרחשו ביום הזה ויש קשר ביניהם. ביום הזה היה שבר בתורה, נשתברו הלוחות, מה שקראנו. שרף אפוסטמוס את התורה, יש איזה שבר בתורה. ביום הזה יש שבר מבחינת עבודת השם, עבודה זרה. שבר בעבודה זרה, הוא עמד צלם בהיכל. ביום הזה היה שבר של אחים, מלחמת אחים בין שני אחים חשמונאים שבעקבותיו בטל התמיד. כל השברים האלה, תורה, עבודה זרה, אחים, הם מובילים לשבר הפיזי של הובקעה העיר. אנחנו בוכים על כל הדברים האלה וזוכרים. העיר לא תובקעה אם אנחנו נהיה חזקים מבחינה רוחנית, מבחינה דתית, מבחינה אנושית, מבחינת אחדות עם ישראל. בוכים, מצטערים ומנסים לראות איך חוזרים ומתקנים את השברים.